שוב רצים במסדרון, נמנעים מעוד אסון, רק כדי להספיק לאסלה. השני! שום דבר לא יעזור, שוב אני בסוף התור, עשר החיות עוד עסקת חבילה. הרעה שנים, הרעה שנים, רוץ קפוץ תתכופף, ולא תמיד זה כיף. הרעה שנים, הרעה שנים, בין אחד עשר בנות, החיות הלא להיות. פחות הכסף של צ'אן, קלויות של מיתרים, גרעיני חמניות לסולי. זה משאיר לנו סך הכל של 400 שקלים. אפילו לא קרוב למחיר מערכת ההגברה החדשה שאנחנו רוצים. גדול. נצטרך להמשיך לחלום. ייקח לנו ביליון שנה להרוויח מספיק כסף. היי, אלעיזה הירח, הלהקה האהובה! סטגדש. שאף אחד לא יסתכל עליי. שלא יהיו כאן מלשנים. גם את, מותק. מרקוף, לא סומך על אף אחד. או, רגע, לואני לא מרקוקוס בעצם? הפסקתי לשאול. פיצת ראש! וואו! אחותי, זה מכל מסיבות יום ההולדת שאת מופיע בהן? בטח, הן ממש מכרה זהב. הורים משלמים המון כדי לשעשע את הילדים שלהם. אין כמו טבילה באוקיינוס של שטרות. אתם חושבים על מה שאני חושבת, איזה הירח? כן, אבל שכחתי את בגד הים שלי. רגע, לא כולנו חושבים על לשחות בכסף? נו, באמת. היי, לואן, יש מצב שתחברי אותנו ללקוחות שלך? אנחנו צריכים עוד כסף. בטח, בשמחה גדולה. אין עלייך אחות, אני כבר שומעת את הרמקולים החדשים שלנו. יאו, כן! היי, תוציא אותי מכאן. או, סליחה, לא הבאתי את זה בחשבון. מזלך שהצצתי וראיתי מה הקוד. ולכן מרקוף לא סומך על אף אחד. יום הולדת ארבע שמח, קייטלין ואמנדה! 1, 2, 3, 4! יותר חזק, יותר חזק, אין לי זמן לנגח עליי. יותר חזק, יותר חזק. אוקיי, אז קהל התינוקות לא מת על השירים הרגילים שלנו, אבל יש לי רעיון. נכתוב שירים חדשים שהם כן יאהבו. אני אסכם. בואו נתחיל להעלות רעיונות. מצאת משהו, סולי? צטייך, רק רפץ. אין לנו כלום! ואנחנו חושבים מלן זמן! כמה זמן עבר? שעות? ימים? עברו כולה 7 דקות. זה ממש קשה! איך אנחנו אמורים לדעת איזה שירים תינוקות אוהבים לשמוע? אוהבת את הבימבה, הבימבה הקטנה, תראו אותי נוסעת בדשא, נסו לעקוב אחריי, תראו שזה כדאי, מקווה שתעשו אתם חושבים על מה שאני חושבת, איזה הירח? כן, גם אני רוצה לרקום על הבימבה. אני לא טוב במשחק הזה. אוהבת את הבימבה, הבימבה הקטנה, תראו אותי נוסעת בדשא, נסו לעקוב אחריי, תראו שזה כדאי, מקווה שתעמדו בקצב. אנשים, נתנו בראש! עוד שיר! מצטערת חמוד קטן, יש לנו רק זה יום ההולדת שלי ואני רוצה עוד שיר! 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 היי, תראו, יש לי צאן בחצר עם ממתקים ואגורים. אגורים! אני מת אגורים! בואו נזוז! חמת בוטנים בייבה, איזו ארוחת אימה, ואין שום בעיה. חמת בוטנים בייבה, איזו ארוחת אימה, שריל מותק, מתאים לך להיות ג'ינג'ית. כדור קטן חמודי, תתגלגל לך. אתה כזה חמודי, אני אתפוס אותך. תתגלגל לך. אתה כזה חמודי, אני אתפוס אותך. אנחנו איזה הירח!
מזל טוב ללוגן שסיים את רמת המתחילים בחוק סטפס. תסלחו לי, סליחה, סלבית שזכתה בפרס החדשות עוברת. נעים להכיר אתכן, אני... קטרין מוליגן! כן, אני כאן עם האחיינית שלי אדליין מוליגן. ואני חייבת לומר שהלהקה שלכן היא סנסציה בעולם הפעוטות. אני אשמח אם תופיעו בתוכנית הבוקר שלי, קט צ'אט. להתחיל את היום עם כוס קטרין חמה. הופעה? בטלוויזיה? באמת? בהחלט. וקטרין מוליגן משלמת שכר נאה על זה. אז, מה את אומרת? תני לי לדבר קודם עם השותפים שלי. חבר'ה, נוכל לקנות את הרמקולים שכל כך רצינו כבר היום. כן, ובטח גם יישאר לנו עוד כסף כדי לקנות את השדרוגים לבמה שראינו זוכרים. כל כך הרבה צבעים יפים. אנחנו בפנים. נהדר, אז ניפגש מחר בבוקר? או, ועוד משהו. אני רוצה שתנגנו שיר חדש. קטרין מוליגן אוהבת שההופעות בתוכנית הן כמו החדשות. בלעדיות. טוב, אני צריכה לזוז. נראה שהאחיינית שלי ברחה. אדליין מוליגן, אל תלקקי את העוגה הזאת! אנחנו באים! לילי, איפה את אחות תינוקת? מר קוקוס, אפשר כבר לסגור את זה? עברה כבר שעה! תרגי, מותק, לא סיימתי להתרחץ בכסף. היי, את יודעת איפה לילי? היא הלכה. לשירותים כאילו? כאילו היא הסתלקה, יצא לדרך, אף המעקן. אמא ואבא לקחו אותה לבקתה של דודה רות. הגיע הזמן לטיפול היבלות השנתי של הזקנה. ותאמיני לי, צריך צוות. בבקשה תגידי לי שהם יחזרו בקרוב. הם יחזרו בקרוב. הנה, אמרתי את זה, אבל זה לא נכון. הם נסעו לסוף השבוע. היבלות של דודה רות מאוד אבות. בלי לילי, אין לנו שיר למחר בבוקר. הופעת הבכורה שלנו בטלוויזיה תהיה פדיחה גדולה. חייבים לחשוב על משהו. אני נשבעת שאם זה שוב גרפס... לא, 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 לא. בדיוק הבנתי. לילי, לא התינוקת היחידה בים. כן? כן! אנחנו פשוט צריכים רק לחטוף שיר ותינוק אחר. סולי, אתה גאון מטורף. אמרתי לך שזה לא... אוקיי, חלק מזה היה קרפץ. אוקיי, אולי תשאירו שיר מתוקים? כולם לעלות. היי ילדים, אולי תשאירו איזה שיר לנסיעה? אוקיי, צ'ו, צ'ו. טוב, דבר אחד כן השגנו. אסור לנו להיכנס לאף חנות בעיר. ועדיין אין לנו כלום להופעה מחר, שואו. אני אצטרך להתקשר לקטרין ולבטל. הכסף לציוד שלנו הלך. סולי, למה יש לך כזו? קניתי אותו כשהיינו בחנות הצעצועים. אהבתי אותם כשהייתי קטן. סולי, זהו זה! העניין בכתיבת שירים הוא להתחבר לחוויות האישיות שלנו, נכון? אז, אם אנחנו רוצים לכתוב שירים לילדים קטנים, אתם חושבים על מה שאני חושבת איזה הירח? כן! אנחנו צריכים להיות ילדים קטנים! לא, סולי. רגע, הפעם באמת צדקת! יש! סולי מנצח! ננגן בכזו! קדימה, צריך לכתוב שיר. תודה שנתתם לנו לקפוץ מתוקים. ותודה שהרשית לי לחבוש את הכובע המדליק של החבובית. סולי יכול מתנה. מטורף. קדימה, סולי. חייב לרוץ ילדה. ביי ביי. מתנדנדים מפה לשם, סולי חובש מעין כובע ים. כל עוד אני עם החברים, אפשר לעשות חיים.
אני קטרין מוליגן, ואני חייבת לומר שהטלפונים כאן לא מפסיקים לצלצל. ההורים אומרים לנו שהילדים שלהם אוהבים את השיר החדש של איזי הירח, והם גם רוצים לדעת מאיפה סולי השיג את הכובע המגניב. תנו כבוד לג'יידן המקפצת ממתקל הטרמפולינות! אנשים, אני כבר מתה לנסות את הרמקולים החדשים שלנו! בטוחה שהמעריצים שלנו יאהבו אותם. אנחנו איזי הירח, ואנחנו נפתח עם שיר חדש שנקרא אני אוהבת רוטב תפוחים! רוטב של תפוחים אוכל אותך היום, רוטב של תפוחים אתה פשוט חלום. לורי! לורי, לוש שלי חזרה לסוף השבוע! אני כל כך שמח! תעזרי לי! לורי, אני לא אעזב אותך יותר בחיים שלי! מה את עושה בבית? בובי נפגש עם ספק חדש מחר, אז הבטחתי לו שאני אבוא איתו. יש לנו דייט הערב. ואם מדברים על דייטים, יצאת שוב עם גווין? לורי, המשפחה הזאת תהיה יותר מוזרה מרגע לרגע. חשבתי ששמעתי את לורי מריה. ברוכה השבה, חבובית. לני, איך היה הדייט עם הגבמן? תקשיבו, גבין לגמרי מדהים. היום החלקנו על גלגיליות. היה לנו כל כך כיף ביחד. רק ש... מה? טוב, יש לו הרגל אחד ממש מעצבן. איך אתן מתמודדות עם ההרגלים המעצבנים של בובי וסם? לבובי אין הרגלים מעצבנים, הוא חד מש מושלם. גם סם, מצטערת שאנחנו לא עוזרות אחות. זה בסדר. אני אחפש את התשובה במקום שעונה לי על שאלות הקיום הרציניות. מגזין 16 וחצי. תודה שפגשת אותי בסוף השבוע הזה, בייב. כיף לראות אותך מאוד. כיף גם לראות אותך. עם החברה שלי במסעדה בוחרים לנו מנות. קרפסוזט זו המנה שנבחר. אתה תמיד מתחיל לשיר בלי סיבה סתם ככה? מפתיע שלא הבחנתי בזה קודם. כל הזמן אחד על השנייה לומדים, עכשיו את יודעת שאני טוב בחרוזים. מה אני רוצה? פופקורן? לא, דקניקיה. לא, רגע, דובוני גומי. סם, הסרט עומד להתחיל. אוקיי, אז דובוני גומי. פיו. אני בעצם אקח בייגלה. לא, פופקורן עם קרמל. העודף בשבילכם. מצטער, הסרט התחיל. אי אפשר להיכנס. ההקרנה באה בעוד שעתיים. אז עכשיו יש לי זמן להחליף לדובוני גומי. איפור סגול מנוקד לגמרי מרקיד את העיניים שלך. תראי! היי, חיות, איך היו הדייטים? חד מש נוראי. שמתן לב שבובי עושה הכל תוך כדי שירה? סם עוד יותר גרוע. היא לא מסוגלת להחליט. לקח לה רבע שעה לבחור מושב באוטובוס. עד שהיא בחרה מקום, היינו צריכות לרדת. אלה נשמעים כמו הרגלים מעצבנים. אבל אל תדאגו, המגזין 16 וחצי לא יחזב אותי. תקשיבו, בן הסוג שלך הוא עבודה בתהליך. אם יש לו הרגלים מעצבנים, את צריכה פשוט להיפטר מהם ולהפוך אותו לעוד יותר נפלא. זה מוצא חן בעיניי. אני בפנים. אני בפנים. ואני לני. אני נוחר כשאני צוחק? לא יודעת שאני עושה את זה. כמה מביך. היי, אל תהיה מובך. אני אומרת לך את זה כדי שתתקן את זה ותהיה עוד יותר נפלא. תודה, לני. אני מעריך את זה. אני מבטיח לך שזה הולך להשתפר. רואה? לא היה לי מושג שחוסר ההחלטיות שלי כל כך חמור. אני לגמרי אעבוד על זה. או שאולי כדאי שאלך לטיפול. או שאבקש ייעוץ? אופס, אני עושה את זה שוב. אבל עלית על זה. את כבר יותר נפלאה. וואו, ברוב הפעמים אני לא שם לב שאני שר. שר. לכן, יש לך אותי, למזלך. אני אגיד לך כשזה יקרה, והפוך אותך ליותר נפלאה. תודה, בייב.
היינו חד מש מדהימות היום. תראו את זה. לא רק שלורי נמצאת בבית, שלוש הילדות הגדולות שלי נבלות ביחד. אני כל כך אוהב אתכם. או, תודה, אבא. הדרך הכי טובה לחגוג היא מוגה אדומה שספוגה בדמעות של אבא. רק רגע, אני לגמרי חייבת להעלות את זה לסוויפטי פיק. ואחרי שתיקנו את ההרגלים המעצבנים של בני הזוג שלנו, אפשר להתחיל לתכנן את השולש בארץ החלב! רק רגע, כולם, לפני שנכנסים, אני צריכה תמונה לסוויפטי פיק. רק רגע, אני צריכה להעלות אותה. העליתי. אני חד מש החטאתי פה הכל. המשחק הזה חד מש בלתי אפשרי. בייב, חשבתי על הדבר הנהדר הזה שאמרת לי אתמול. או, איזה מהם? על זה שאני אהיה יותר נפלא. ממש הרחתי את זה. בעצם, אני רוצה להפוך גם אותך ליותר נפלא. כמובן. כלומר, אם אתה חושב שתוכל. את משתמשת במילה חד מש כל הזמן. אפילו כשזה בכלל לא הגיוני. לא, שמתי לב לזה. תודה שאמרת לי. אני חד... אני אשתפר ולא אשתמש במילה הזאת מעכשיו והלאה. רק רגע, אני צריכה להעלות תמונה של הסוכריות האלה לסוויפטי פיק. יודעת לה, אני ממש הערכתי ש... דיברת איתי על הצחוק שלי אתמול. את ממש עזרת לי, אז גם אני רוצה לעזור לך. להיות יותר נפלאה. נראה לי שזה בסדר. שמתי לב שאת כל הזמן מצלמת את עצמך ולא חיה את הרגע. אולי כדי להרחיק את המצלמה, רק לשעה. רק ניסיתי לתעד זיכרונות לכל החיים. אבל עצה לגמרי מדהימה. תודה לך. אז חשבתי שאני רוצה לעזור לך גם להיות יותר נפלאה, ושתפסיקי לעשות את זה כל הזמן. היום היה כל כך כיפי. כן, היה רעיון מגניב לעשות דייט משולש. במיוחד בארץ החלב. רגע, לני, עדיין לא העלית תמונה של ארוחת הצהריים. אני כבר ממש לא עושה את זה. יש אנשים שחושבים שאני לא חיה מספיק ברגע, למרות שהאנשים האלה צריכים לדעת שאני חיה ברויאל וודס. רגע, את כועסת על מה שאמרתי? למה שאכעס? הנה, לונה, השארתי לך שני מקלות לחם לסולוטופים. לא, תודה. יש אנשים שחושבים שכדאי שנגן סולואים רק בהופעות שלי, זה הירח. רגע, את ירדת עליי עכשיו? לא. לרדת על מישהי זה לומר לה שהיא אומרת כל הזמן חד מש. יש אנשים שיכול להיות שרמזו לי על זה. ברצינות, בייב? אופס, אני מצטערת. שוב אמרתי את המילה הזאת? כנראה שחד מש יצאתי משליטה. חד מש, חד מש, חד מש, חד מש. למה זה בסדר כשאתן מהירות לנו על ההרגלים המעצבנים שלנו, אבל כשאנחנו מהירים לכן, אתן כועסות? בגלל שעשיתם את זה רק כדי להחזיר לנו. לא נכון. באמת שאנחנו רק ניסינו לעזור, כמו שאתן עזרתן לנו. כן, בטח. יודעים מה? לא נראה לי שאני רוצה להישאר כאן יותר. גם אני לא. אני איתכם, חבר'ה. קדימה. לא, חבר'ה, חכו. בגלל שאנחנו חד מה שעוזבות קודם! וואו, הם היו ממש חצופים. הם אפילו לא מבינים כמה הם פגעו בנו. עכשיו כשאני חושבת על זה, אם מה שהם אמרו לנו פגע בנו, אולי גם מה שאנחנו אמרנו להם פגע בהם. OMG, את צודקת. לא היינו צריכות לדבר על ההרגלים המעצבנים שלהם. מה שאומר שהמגזין 16.5 אני צריכה רגע. אתן צודקות החיות. כשאכפת לך ממישהו, את צריכה ללמוד לקבל אותו כמו שהוא. הייתי צריכה לדעת. יש כל כך הרבה שירים עם המילים האלה. אנחנו חייבות להתנצל, כאילו, ממש עכשיו. זה עיכוב ממש זמני, אנשים. בבקשה, תישארו במקומות, נחזור לזוז בקרוב. איך נתנצל כשאנחנו תקועות כאן? אולי הם יצאו מהפארק מרוב כעס עלינו. יופי, נתקענו. רגע, הנה הם. גם הם נתקעו. בובי, קווין, סם,
מצטערות שהתנהגנו כמו טמבליות. התרכזנו בתכונות השליליות והתעלמנו מכל התכונות החיוביות שלכם. כן, אתם כבר עכשיו נפלאים, ולא היינו צריכות לנסות לשנות אתכם. זה בסדר, בייב. אנחנו סולחים לכם. כן, בואו נחזור לדייט המשולש. אבל איך נעשה את זה עם הסירות לזזות? אני יודעת, נחתור. אופס, סליחה. אל תצטער, זה מה שהופך אותך לאתה. בתקטונים יש לי גבינה, איך אני אמור להוציא אותה? אחי, זה אדיר, שיר את זה שוב. בתחתונים שלי יש לי גבינה, איך אני אמור להוציא אותה? זה חד מש הדייט הכי מוזר שאי פעם הייתי בו. בלגן, דחיפות, ריבים, קצת מציק, כך מתרגלים, כמה רע. צעקות וחיבוקים, זה בית הרעש, שנים, כמה רע. חיכוכים וטעויות, וכשהמצב